תראו, יש קבוצות כדורגל ויש תנועות שלמות. הסיפור של בית"ר ירושלים הוא בדיוק כזה. סיפור על קבוצה שהיא כל כך הרבה יותר מספורט. זה סיפור על מאבק, על אידיאולוגיה ועל היסטוריה שלמה שנכתבה על קר הדשא. אז יאללה, בואו נתחיל. כשמסתכלים היום על אצטדיון טדי, וואו, זה פשוט ים של צהוב שחור. תשוקה מתפרצת שאי אפשר להתעלם ממנה. האווירה פשוט מחשמלת, והשירים מהיציאה הם מספרים סיפור של אהבה שאין לה תנאים. זו התמונה המודרנית של בית"ר ירושלים. אבל בשביל להבין את העוצמה הזאת, צריך לחזור אחורה, הרבה אחורה. וזו בעצם השאלה המרכזית שלנו כאן. איך קורה שמועדון ספורט שהתחיל ממש בצניעות ברחובות ירושלים בשנות ה-30, הופך לסמל לאומי עבור כל כך הרבה אנשים? ובכן, התשובה מתחילה לא על המגרש, אלא ברעיון. טוב, אז אנחנו חוזרים לתחילת המאה ה-20. זו תקופה שבה רעיון חדש לגמרי מתחיל לחלחל בתנועה הציונית, רעיון שבעצם ישנה את כל הדימוי של היהודי. תחשבו על זה רגע, במשך 2000 שנות גלות, הדימוי של היהודי היה איש הספר, נכון? לעתים נתפס כחלש פיזית. אבל הוגים ציוניים כמו מקס נורדאו באו ואמרו, רגע חברים, זה לא מספיק. הם הבינו שכדי לבנות אומה צריך גם כוח פיזי. המהפכה הזו בעצם עברה מבית המדרש ישר למגרש הכדורגל. נורדאו טבע את המושג יהדות השרירים. ומה זה אומר בעצם? זו הייתה קריאה לעם היהודי לחזור ולפתח את הגוף, להיות חזק, להיות גאה, להיות מסוגל להגן על עצמו. זה לא היה רק עניין של ספורט, ממש לא. זה היה על בניית טיפוס של יהודי חדש שיהווה בסיס למדינה עצמאית. וכאן נכנס לתמונה זאב ז'בוטינסקי. הוא לקח את הרעיון הזה, את התיאוריה, והפך אותה למשהו אמיתי, למשהו שחי ונושם. הוא הקים את תנועת הנוער בית"ר בדיוק בשביל זה, כדי לחנך דור חדש, דור זקוף קומה, שלא מפחד, דור שיהיה מוכן להילחם על החירות שלו. במילים האלה, ז'בוטינסקי העביר הכל. הוא האמין שהנוער, עם כל האנרגיה והאידיאליזם, הוא המנוע שיניע את השינוי. והכדורגל? הוא היה כלי מושלם. הוא דורש כוח, עבודת צוות, אסטרטגיה, כל מה שצריך כדי לחנך את הדור הזה. וכאן הסיפור מקבל תפנית דרמטית. פתאום הכדורגל הופך להיות הרבה יותר מחינוך. הוא הופך להיות זירת מחתרת. תראו את ציר הזמן הזה, זה פשוט ממחיש כמה המציאות הייתה נפיצה. הקבוצה קמה ב-1936, בשיא האלימות של המרד הערבי. רק שנה אחרי זה אחד השחקנים שלה, אשר בן זימן, כבר נהרג בפעולת אצ"ל. וב-1944, בתקופת הסזון, חברי הקבוצה היו צריכים להסתתר לא רק מהבריטים, אלא גם מאחים יהודים. אז כן, צריך להגיד את זה ברור. הקשר היה ישיר וחד משמעי. הרבה מאוד מהשחקנים של בית"ר ירושלים היו למעשה חברי מחתרת האצ"ל. הם נלחמו כדי לסלק את המנדט הבריטי ולהקים פה מדינה יהודית עצמאית. ויש את הסיפור המדהים הזה על חיים קורפו שממחיש את הכל. הוא היה מבוקש על ידי הבריטים, והוא הבין משהו פרדוקסלי, שההופעה הפומבית שלו כשחקן כדורגל היא מה שמגן עליו. דווקא אם הוא ייעדר מהמגרש, זה יעורר חשד. המועדון היה כיסוי מושלם, פשוט גאוני. כי תחשבו על זה, שחקן שמגיע לאימון עם תיק גדול, זה הכי נורמלי בעולם. אבל בתוך התיק הזה יכלו להיות כלי נשק או קרוזים של המחתרת. המפגשים על הדשא היו הזדמנות לתכנן את הפעולה הבאה, ממש מתחת לאף של הבריטים. אבל המאבק הזה היה מחיר כבד מאוד. הפרק הבא בסיפור הוא מסע מהנקודה הכי נמוכה של המועדון, הישר אל פסגת התהילה. אוקטובר 1944, הבריטים מחליטים לשבור את רוח המחתרת. הם עוצרים 251 פעילי בית"ר ואצ"ל, רבים מהם שחקני הקבוצה, בלי משפט, בלי כלום, פשוט לוקחים אותם מהבתים שלהם ושולחים אותם למחנות מעצר מרוחקים באפריקה, לאריתריאה. ומה הם עושים שם אלפי קילומטרים מהבית? הם משחקים כדורגל. זה לא יאמן. הם הקימו קבוצות לפי ערי המוצא, והקבוצה הירושלמית, באופן הכי טבעי, קראה לעצמה בית"ר אריתריאה. זה פשוט מראה איך גם בתנאים הכי קשים, הזהות שלהם נשרה חזקה. אליעזר שפיגל, אחד השחקנים הגדולים של התקופה, היה בין הגולים, והעדות שלו ממחישה את כוחו של המשחק. זה לא היה רק בידור, זה היה הרבה יותר מזה. זו הייתה הדרך לשמור על השפיות, על הכושר ובעיקר על התקווה. גם אחרי קום המדינה הדרך לא הייתה פשוטה. בשנות ה-50 הקבוצה התקשתה מאוד, ואז מנהיג התנועה, מנחם בגין, שלח להם מכתב עידוד אישי. הוא הזכיר להם את העבר המפואר שלהם וקרא להם לחזור, להרים את הראש, להחזיר את המורל, והם אכן חזרו. ובגדול, ב-1975 הם זכו בגביע המדינה הראשון שלהם, ניצחון כל כך סמלי, וב-1987 הגיע התיקון ההיסטורי הגדול, אליפות ראשונה, הקבוצה שנולדה במחתרת, ששחקניה הוגלו ונרדפו, עמדה סוף סוף על הפסגה הכי גבוהה שיש.
וזה מוביל אותנו ישירות בחזרה להווה, כדי לראות איך כל ההיסטוריה העשירה הזאת עדיין פועמת בלב המועדון המודרני. רק תסתכלו על הסמל. המנורה הזאת היא שם מהיום הראשון, מ-1936. היא מסמלת את הריבונות היהודית העתיקה בירושלים, ואת הקשר שאי אפשר לנתק בין הקבוצה לבין בירת ישראל. זה חוט שמחבר את כל הסיפור. והמורשת הזו בסופו של דבר גם תורגמה להצלחה למגרש. המספרים מדברים בעד עצמם. עם 13 תארים לאומיים גדולים, בית"ר ירושלים היא לגמרי אחד המועדונים המאותרים והמשפיעים ביותר בכדורגל הישראלי. אז הנקודה המכריעה היא שהזהות של המועדון פשוט נשארה קשורה בעבותות לתנועה הרוויזיוניסטית ולמנהיג שלה, מנחם בגין. עבור האוהדים, הקבוצה עדיין מייצגת את אותם ערכים של גאווה לאומית, של נחישות, של עמידה לעקרונות. הכינוי, הקבוצה של המדינה, לא נולד סתם ככה. הוא באמת משקף את התפיסה שהמועדון הזה מייצג משהו גדול יותר מספורט. ובסיס האוהדים העצום הזה, שממלא את אצטדיון טדי פעם אחר פעם, הוא ההוכחה החיה לכך. ובסופו של דבר, זה מה שמייחד את בית"ר ירושלים. עבור הקבוצה הזאת, מגרש הבית הוא לא רק אצטדיון טדי, הוא ההיסטוריה עצמה. וזו הסיבה שכל משחק, כל שער וכל ניצחון מהדהדים הרבה מעבר ל-90 הדקות שעל הדשא.